אף אחד מאיתנו מן הסתם לא חשב שאנחנו נגיע לתאריך הזה, שנציין את היום הולדת שלה בלעדיה. זה מטורף. כרמל היא מאוד אוהבת קוקטיילים, זה ממש כזה נרקח עבורה. החמל של כרמל, שזה בעצם כל החברים שלה, נוצר מתוך מקום שנוכל לפרוק בו את התסכול ואת הגעגוע ואת העצב. מקום שככה נולדים בו רעיונות ודרכים על איך להשאיר את כרמל בשיח, אם זה להתראיין במקומות, ואם זה היוגה שעושים כל שישי. ניסינו לחשוב איך אנחנו בכל זאת מעבירים את היום הזה מתוך מחשבה של כרמל לא פה, אבל ידברו עליה, והיא תהיה שבורה בפה של כולם, והיא תהיה בשיח, לא תיעלם. המון מקומות נרתמו, ומלא מסעדות ומלא ברים, וזה כל כך מחמם את הלב לעשות מחווה, להגיש את הקוקטייל ביחד עם סיפור סלש הסבר קצר מי זו כרמל, ואיפה היא נמצאת היום, וכמה מחכים לה. אני יודעת בוודאות שהיא תבוא והיא תטעם את הקוקטייל הזה, היא תאהב. לחיי כרמל, שתחזור במהרה הביתה, ושתמלא את הבאה שלה, היא תחלוג איתנו. כל עוד כרמל שם, חמל ימשיך לפעול ולעשות הכל, כדי שחלילה לא תשכח שם, וכדי לנסות ולהשפיע על החזרה של החטופים ביניהם כרמל הביתה. אז גם במרום, אם בלעבוד את הבשה, אנחנו מתפללים שכרמל תחזור. עכשיו! עכשיו.